בכל יום, אנשי פרסום מכל רחבי העולם מחפשים רעיונות חדשים למכור מוצרים שונים. לפעמים, החשיבה הקריאטיבית מתועלת לקידום מטרות הומניטריות ברחבי העולם. השנה החלטנו ליזום פרויקט מיוחד, פרויקט שלא תלוי במפרסמים או בכסף שלהם, פרויקט שתלוי רק בדבר אחד, שיתוף פעולה קריאטיבי. ביוני 2010, במהלך פסטיבל קאן, פסטיבל הפרסום הבינלאומי הגדול והחשוב מכולם, הזמנו אנשי קריאיטיב מכל רחבי העולם לעזוב לרגע את העבודה היומיומית ולנסות לפתור בריף ייחודי, בריף שמנסים לפתור אותו כבר יותר מ-60 שנה, הסכסוך הישראלי-פלסטיני. בשלב ראשון הפנינו את אנשי הפרסום לאתר אינטרנט שהקמנו מראש והזמנו אותם להעלות פתרונות יצירתיים שיכולים לקרב בין ישראלים לפלסטינאים. משם נתנו לדברים לקרות מעצמם. מדי יום נשלחים אלינו עשרות רעיונות יצירתיים מכל רחבי העולם. גם העולם הערבי משתף פעולה. עשרות אלפי כניסות לאתר, אלפי חברים בדף הפייסבוק ומאות כתבות באתרים ובלוגים מכל העולם. חודש וחצי מתחילת הפרויקט, אנו מרגישים שנוצרה שיחה אמיתית, חיובית ומרגשת. וזאת רק ההתחלה.